עכשיו מנקים את הכד בחומץ. וואו, תתחדשי. וואו. זה מהמם. יפה. עבודה. התאספו כמה תלמידות, להתפעל מהכד, והביא אותו. כן, גם עזרו לי, יעצו. איזה יופי זה יצא. הכל בזכות רבקה. לא בזכות המורה. ברור. המורה רק מדריכה, התלמידים עושים את רוב העבודה. כן, אבל... המורה היא מדריכה, אתה מאמן, תלמידות טובות. מקשיבות. לומדות. וואי, זה יפה. שומעות בכל המורה. כן. כי יצא מאמן. יצא, זה... שנייה, תראי. ממש יפה. וואו. מה את אומרת? אני כולי, תאמיני לי, יפה, מבסוטה עד הגג. כן, וואו. אחד היצירות שלי, כן.